חבר'ה, אני רוצה לשתף אתכם במשהו שחלקכם שמבין עניין יודע את העובדה הזאת, אבל יש ביניכם חלק שלא כל כך יודעים לחבר את הפאזל, ולמען הסר ספק, אני גייז. לא רוצה נשים, לא רוצה אותם לידי, לא רוצה אותם עליי, לא רוצה להיות בתוכן, לא בא לי את כל הדרמות האלה, לא בא לי את כל הכתובות האלה, לא בא לי. גברים זה פשוט, בא לי להיות גבר שפוי עד סוף חיי, וגברים זה נפגשים, תח, מקסימום ג'וינט וקפה אם אתם ממש נחמדים, וזהו, נגמר הסיפור. לא בא לי את כל הריח תמרוקים הזה סביבי, לא בא לי לשכב עם זה בלילה, לא בא לי לאכול קורנפלקס על הבוקר, ואז פתאום מוציא שערה מובייל של קורנפלקס, יוצא לך באורך עד הקיבה, עד המעי הגס זה כבר הגיע. אז באמת כאורגניזם די מושך, קורות נשים שהן טעויות בפני עצמם, לא יודעות לזהות מתי גבר לא כל כך בעניין, לא יודע, לא לימדו אותם את זה לאורך השנים. למה אני צריך לדחות אותך עכשיו? לא בא לי את כל הסיטואציה, לא הורדתי את האפליקציה הזאת. עכשיו, הבעיה בנשים הפסחות האלה זה שהן לוקחות מה שהן רוצות מהאינטראקציה ביניכם. ואז נוצר מצב שגם אם קצת חייכת במהלך השיחה, אז זהו, נגמר הסיפור. אתה צריך ללכת לקניון, לגרס, לחפש טבעת. היי, בוקר טוב. היי. אוי, מה זה תמיד אתה פה. איך אפשר לעזור לך, אחותי? בגבולות הטעם הטוב. מה, אני מתה לדעת, מתי אתה יוצא מפה? מה, אתה תמיד פה, תמיד אני רואה אותך פה, מתי יצא לך ככה, לצאת לפעמים ככה, אולי לאיזה סרט. האם אני יכול למכור לך משהו? יואו, אתה קורע. מה את רוצה? אני הייתי באמצע פרק של לפטוברס ואת כאילו קצת בא לי תקול. אז תגיד, מה אתה אומר ככה, אני ואתה? בשום סיטואציה בעולם. ככה... ככה לא. ככה... ככה. לא ככה. לכי מפה. אז מה תגיד, אתה לא ככה? תגידי, מה לא ברור לך? שאני לא רוצה את הנוזל כוס החמצמץ שלך בתוך הפה שלי. לכי מפה!